גם אני מתחבא מהשמש פה, שתי עדניות אורן מחוברות למערכת השקיה וניקוז, צמחי תבלין יחד עם צמחי מוקד, שיחים פורחים, פרחי עונה וצמחייה נשפכת, בעצם הכל מהכל כדי לייצר גינה שופעת. פה אנחנו רואים בעצם את העדנית יחד עם הגימור היפה של הלייסטים והבר, ובעצם הכל בפנים עם יריית PVC חזקה וגליל נקז שמגן בעצם על פני הניקוז שלא יסתם. זה הסיפור פה. יפה מאוד, נחכה שיגדל.